שלום לכם, עם ישראל, שתבח שמו לעד, הנה, הילולה של בבא סאלי, שתבח שמו. בבא סאלי היה מלומד בניסים, בכל התחומים, העיקר לזכור תמיד, שהצדיק חי וקיים, חי וקיים כפשוטו, והצדיקים לא נשארים חייבים, הם עושים בשביליהם, הם מחזירים כפל כפליים. לכן ממש זה הזמן. חזק בזכות הצדיק רבא סאלי בעניין הזה שבקש זכותו בגן אין לעשות לכבוד נשמתו הקדושה שכל אחד צריך ישועות ברפואות יש לנו כזה צדיק כי הצדיק הוא פועל ישועות